אהבה האוניברסלית. לעולם אסור לטעות באהבה אוניברסלית זו, התואמת את המישור השישי, ואשר הינה כוח רוחני לחלוטין, ולהחליפה עם האהבה של המישור השלישי החייתי, שהינה למעשה התגלמותם של הדחפים הבהמיים. אותה אהבה היא רטיטה הפועלת בשלוש רמות נמוכות מרמת הנביא, שביסודה נעוץ הדחף לקיום המין. אהבה כזו היא ביטוי רכושני, והיא דורשת תמיד רק את הגוף. היא מאלצת אדם להתקרב אל האהוב, לחבקו, לנשקו, לגפפו, בקיצור, לעשותו לקניינו. מי שמשועבד לאהבה מסוג זה, חי עדיין בתודעתו במצב של פירוד. והרי הוא מחפש את מחציתו המשלימה הגופנית כדי למצוא סיפוק. אהבה זו תמיד רוצה לקחת, להחזיק, להיות הבעלים. האהבה במישור השישי של ההתגלמות, אהבת הנביא, אינה נובעת מהפירוד, אלא מהמצב הקמאי של האחדות האלוהית. לכן אהבה זו היא אוניברסלית, תמיד נותנת, לעולם אינה לוקחת, אינה זקוקה לתוספת ולגילויים פיזיים, אלא קורנת מהתודעה של אחדות הכל האלוהית. בריות המודעים במישור זה אינם רוצים להיות בעליו של אף אחד. הם חשים מאוחדים עם היקום, עם הישות הנצחית.